בואו נכין אורז לבן מושלם. ניקח שתי כוסות אורז, נשפוך לקערה, נמלא במים, ונתחיל לשטוף את האורז בתנועות מעגליות. נלך להחליף את המים, נעשה את זה 3-4 פעמים, או עד שהמים שקופים וכבר לא לבנים. נעביר את האורז לסיר. דרך אגב, אני משתמש בבסמתי, כי הוא הכי טעים. נוסיף מלח, ועכשיו נוסיף כוסות מים כמספר כוסות האורז, כלומר שתי כוסות מים, ועוד חצי כוס, כלומר 2.5 כוסות. אם היינו שמים כוס אחת של אורז, אז היינו שמים כוס וחצי מים. אם היינו שמים 3 כוסות אורז, היינו שמים 3.5 כוסות מים, מבינים? חייב להיות מים קרים. נדליק על אש גבוהה ונחכה שירתח. כשהמים רותחים, נכסה במכסה, נוריד לאש ממש נמוכה, ונבשל 15 דקות בדיוק. אחרי 15 דקות נקבל את האש ונחכה עוד 5 דקות. וזה האורז שלנו. וואלה, זה בסך הכל אורז.